בשורה, בשורה יפה. הנשיא טראמפ הרים טלפון למחמוד עבאס והודיע לו ששגרירות ארצות הברית בישראל עוברת מתל אביב לירושלים. כמובן שאמצעי התקשורת שלנו מהירו להיבעל, ואני מבין שבשאר הערוצים מסרטטים את הסרטי אימה, אבל אנחנו גם כן, אנחנו לא נקפח אתכם צופים יקרים, גם לנו יש סצנריו של אימה וקטסטרופה. שלום אני, מה יקרה? אני לא ראיתי את ערוצי הטלוויזיה האחרים, לימשתי עם הסטודנטים המדהימים שלי בעמק, אבל תשמע, אני לא יודע אם זה מה שטראמפ אמר לאבו מאזן. זה אבו מאזן אומר שטראמפ אמר לא. אז לא מאמין לכל מה שאבו מאזן אומר. כן, בסדר. בוא נעד, הוא התקשר גם לסיסי לאבדאללה. אם הוא, בינינו, גם אם הוא אומר שהוא מעביר את השגרירות, אני לא רואה אותם מורזים את הפקע. אוקיי, עכשיו זה כבר זה. השאלה, אבל... אבל אמר. לא יודע, יום רביעי, מחר. קשה להם, תשמע, מצד אחד קשה לכל אלה שאמרו שאין הבדל בין טראמפ לאובמה, והנה מתברר שיש הבדל לטראמפ ואת ישראל. מי אמר שאין הבדל בין טראמפ לאובמה? אבל אני אומר לך כאיש ימין שאני מוטרד. למה? כי אני אגיד לכם למה. אין ארוחות חינם בוושינגטון. ואין ארוחות חינם, מדברים על תוכנית מדינית, ואחרי הסיפור הזה של מעבר שלא באמת יהיה, ישראל תידרש לוויתורים, ואני רוצה לדעת מה הבטיחו בתמורה להסכמה. כן, פליישמן. א', יכול להיות שאני חולק את הפסימות של שמעון, אבל למה אתה פולני? תן ליהנות שנייה. תנו. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. 2000 שנה אחרי שאדריאנוס ניסה לחרוש את העיר, לנתק את היהודים, להחליף לה את השם. חשב שהוא ניצח שנייה, אז בא אלינו, נשיא האימפריה הכי גדולה, בלי עבר של השגרירות, אומר ירושלים היא בירת ישראל. לא שאני צריך את זה, אבל זה רגע שאותי אישית מרגש בשנת ה-70 במדינה. עוד קשור לכ"ט בנובמבר, אני נוזף בך. שהיום התאריך העברי שלו. אבל אני מוכן להתייחס בצורה יש לך כשל לוגי לדעתי. בבקשה. בגלל שהסיבה היחידה שבגללה טראמפ עלול היה לא להעביר את השגרירות, היא הרצון שלו במסע ומתן בין הפלסטינאים לבין ישראל. זה השיקול היחידי שהיה יכול לגרום לו לא לעשות את זה. במידה והוא עושה את זה, הוא מעמיד רף. עכשיו הוא מעמיד רף. גלית, הוא מעמיד רף. כי הוא יודע שאיפה שהוא ישלם הכי הרבה אומרים לו כל הוא אומר רף. מה שאתה עושה עכשיו זה לפוצץ את המצב כאן. גלית, אני קצר לי לנוץ. סיכה בבלון שלך. אבל ביחסים בין מדינות, עם כל האהבה שיש בין טראמפ לנתניהו... זה היופומיזם או שזה הדיבור ישר על בלון? לא, זה דיבור ישר, מה שקורה זה... שלך היום. לא, מה שקורה, הוא משגע אותי. מה שקורה זה, שמה שחשוב זה יתווש, אין ארוחות חינם. אין וקום בטבע. היוזמה עשה! אין גמל! עכשיו יצטרכו לפצות אותך. אני רוצה לענות. אני חושבת שמה שמכונן את טראמפ זה לא חשיבה רציונלית, וזה לא מה אני אקבל קוויד קוו קוו. לא. אם קושניר אומר באוזן אחת, והבת יעלי אומרת באוזן השנייה... את מאמינה לשמאל שהוא מפגר? אני מאמינה שמה שמקודד את טראמפ זה לא אינטרסים. זה הרופא שלו אמר את זה, ולא השמאל, אבל ניחה. היוזמה הסעודי! מה זה היוזמה הסעודי? מסכים. אמר יורש היצר הסעודי, שהוא האיש הכי חשוב היום בעולם הערבי, שיושב פה לטראמפ ומנסה לסגור איתו דיל על הרבה מאוד כסף, שהוא רוצה שלום עם ישראל, אנחנו יודעים שישראל מדברת עם סעודיה. אני חושב ששימון, למרות שאני לא מסכים כמעט בשום דבר, אני חושב ששימון אומר פה דבר שהוא חשוב, אין ארוחות חינם בוושינגטון, אין כזה דבר. אז השאלה היא, אם זה היוזמה הסעודית של המלך הקודם, שזה יוזמה שכוללת שיבת פליטים, תאמין לי אתם, כאלה בחנית, leave it to a Jew to take all the fun out of being a Jew. די, תנו ליהנות! הוא צודק, הוא צודק. נהיה לימודי אלה. יש לראות את הרד ניר מזמיר היום, אוי! טוב, רגע הוא מתחתן עם הבת החורגת שלו. נראה אותי, מה תגידו שיהיה פה דרישה עכשיו לוותר על שטחי C, ואז אני אזכיר לכם את הבניין, את החדר הזה באיזה מקום במערב העיר. לא יהיה, הבן אדם הזה תסמכו עליו, הוא הולך תצמח. אני סומכת עליו.